שלום לכם מאצטדיון דוחה, בני סכנין מארחת את מכבי חיפה כאשר רק שתי נקודות מפרידות בין שתי הקבוצות. סכנין רוצה אירופה, חיפה בשלב הראשון לשחק כדורגל, מה שלא קורה בשבועות האחרונים. סייד אויה חוזר להרכב, יניב קטן חוזר לסגל. שימו לב, רק 150 אוהדים מלווים את מכבי חיפה למשחק היום בדוחה. עכשיו אין כאן נבדל, יש כאן כדור טוב עכשיו של אחמד קסום, אבל מי שעודף את הכדור הזה לקרן הוא ניר דוידוביץ'. פולסקי עכשיו עם הכדור הזה, כדור תוך הרחבה, נגיחה! ואיזה עדיפה של מחמוד קנדיל. ובוקולי עכשיו שולח את המש המצוין, ים פולסקי בפנים. המש שולח כדור טוב לים פולסקי, ים פולסקי בעצימה! 1-0 למכבי חיפה בדקה 22. התקפה מתפרצת מצוינת, בוקולי שולח את המשה, המשה רואה את ימפולסקי לא מכוסה, ימפולסקי לא בועט חזק, אבל מחמוד קנדיל מזנק טיפה באיחור והכדור הזה נכנס פנימה וחיפה מוליכה 1-0. רדי עכשיו מצליח שתלט על הכדור הזה, מנסה למסור אותו אחורה, אבל מגיע סיידו יאיה וסוגר אותו, וג'ואל דמאו עכשיו עשית את הכדור, והמשה עכשיו, זה יכול להיות מסוכן, המשה עם הכדור עכשיו, למי הוא מחכה? מוסר כדור עכשיו לעידן ורד, עידן ורד עובר את השוער ובועט החוצה! אוי אוי אוי, איזה החמצה של עידן ורד! המשה מוצא אותו בכדור נפלא, ורד עובר כבר את מחמוד קנדיל, אבל בועט לרשת החיצונית, ועכשיו התבצע החילוף של מכבי חיפה. בדקה 58 מי שיוצא הוא אלון תורג'מן, ומי שנכנס מספר 20 של מכבי חיפה, יניב קטן. כדור שם אצל חלד חלילה, הרמה לתוך הרחבה. יש כאן ביתת עונשין מ-11 מטר. כנראה שדניאל בר נתן ראה כאן דחיפה של בוליאט. חלד חלילה עכשיו ממתין לדניאל בר נתן ולאישור שלו לבעוט. הנה האישור מגיע, חלד חלילה עכשיו. רץ בועט, הכדור בחוץ! איזה ביתה רשלנית של חלד חלילה! לאיפה הוא התכוון לבעוט את הכדור הזה? אף אחד לא יודע. אבל הכדור הזה טס מעל המשקוף. פולסקי מנסה למסור להמשה, לא מספיק טוב. אבו סלח עכשיו מנסה להחיק את הסכנה עם כדור לא טוב. הכדור הזה מגיע לקטן. קטן בועט! איזה עדיפה של קנדיל! עוד הזדמנות לקטן ועוד פעם קנדיל עודף את הכדור. ורד עכשיו עושה תנועה יפה, המשה יכול לחכות לכדור הזה, מקבל אותו המשה, ויש כאן פנדל, כן, יש כאן ביתת עונשין מ-11 מטרים לזכות מכבי חיפה, אחרי שמחמוד קנדיל שיקבל עכשיו כרטיס צהוב, מכשיל את וויאם המשה. השופט דניאל בר נתן נותן את האות, קטן הולך בועט, 2-0 למכבי חיפה, 75 דקות של כדורגל יניב קטן. שהולך לקהל המועד שהגיע מחיפה יחד עם שאר השחקנים. שבועיים לא קלים עברו על יניב קטן מאז פטירת אחותו הדס זיכרונה לברכה, וגם הקהל של בני סכנין, שימו לב, מוחא עכשיו כפיים ליניב קטן. דניאל בר נתן מסיים כאן את המשחק, מכבי חיפה מנצחת 2-0 בדוחה את בני סכנין, חוזרת לעצמה, מנצחת בצדק, הגיעה גם למספר הזדמנויות, רצתה יותר את המשחק היום וגם לקחה אותו.